קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. קילומבו, דיווח וידאו מיוחד. היי, כאן צוות קילומבו מתערוכת מיוזיק מסה 2012, פרנקפורט. אנחנו נמצאים בדוכן של ברינגר וסוקרים ביחד איתכם חלק מהמוצרים החדשים. אחד המוצרים או שני המוצרים המאוד מעניינים החדשים של ברינגר הם כרטיסי הקול החדשים Firepower 610 ו-Firepower 1616 FCA 610 ו-FCA 1616. אלה שני כרטיסי קול חדשים בסטנדרט שונה לגמרי ממה שהכרתם מברינגר עד היום. אנחנו יכולים לראות קודם כל ברמה הפיזית, המבנה של הכרטיס, אפשר לראות שהוא מסיבי, שהוא מרגיש מצוין, שעבדו גם על העיצוב אבל גם על הקטע הפיזי בברינגר, ואנחנו יכולים לראות שהכרטיס הזה מרגיש מעולה. מדובר פה בשני כרטיסים שאמורים לתת מענה זול יחסית לכל מי שמחפש כרטיס קול עם הרבה אפשרויות. ה-610 מספק לנו בעצם 6 כניסות ו-10 יציאות, שני פרי-אמפים מובנים, 24 ביט ו-96 קילו הרץ של הקלטה, חיבוריות של USB או FireWire, זה מה שיפה כאן, אתם יכולים לחבר אותו או ב-USB או ב-FireWire, וכמובן שגם על ממשק מידי לא חסכו ומאפשרים לנו גם את האפשרות הזו. אנחנו יכולים לראות שיש לנו גם ממשק מידי מובנה בכרטיס, כמו שאמרנו, USB, FireWire, יציאות וכניסות אופטיות, SPDIF, וכמובן הכניסות והיציאות האנלוגיות. אז זה 610, אחיו הגדול, ה-1616, כמו שאנחנו רואים, מכיל את אותן אפשרויות, אך כמובן מוגדלות יותר. כאן מדובר בכרטיס קול בעל 16 כניסות ו-16 יציאות, גם הוא יכול להקליט ברזולוציה של 24 ביט ו-96 קילו הרץ, גם הוא מאפשר לנו חיבור של USB או FireWire, וגם הוא כמובן עם ממשק מידי מובנה ואפשרות לחיבור ADAT בפורמט ADAT ו-SPDIF, כמו שאנחנו יכולים לראות גם כאן. שני הכרטיסים החדשים הוכרזו, אבל אנחנו עדיין לא יודעים מתי הם יצאו לשוק ומתי הם יגיעו לארץ. אנחנו יכולים רק לחכות ולהמתין. שני הכרטיסים החדשים של ברינגר, Firepower FCA 1616 ו-FCA 610. www.kilombo.co.il